שלום לכם, היום אנחנו נדבר על שאלת הפירוז של רצועת עזה. ישראל תצטרך להתחיל בקרוב את הפירוז ברצועה מנשק, במקביל להמשיך את הלחימה בדרום הרצועה. למעשה התהליך הזה החל כבר באופן בלתי רשמי באזורים שכבש צה"ל בצפון הרצועה. החלו יחידות הנדסה לפוצץ פירים ומנהרות, עד כה פוצצו 1,500 פירים ועוד עשרות קילומטרים של מנהרות, אבל המשימה העיקרית היא קשה וממושכת. היקפיה של המשימה מתגלים רק כעת כשכוחות צה"ל פועלים ברצועה. יש בין 500 ל-1,000 קילומטר של מנהרות שחמאס בנה ברצועת עזה במשך 15 שנים מתחת לאף של ישראל. הפירוז של הרצועה מנשק חייב להיות חלק בלתי נפרד מהיום שאחרי המלחמה, והוא חייב להיות צעד מקדים לכל ביסוס משטר אחר ברצועה במקום השלטון של תנועת חמאס. אסור להחזיר את התושבים הפלסטינים שפונו או התפנו מצפון הרצועה לאזורים שיש בהם מנהרות, כל עוד המנהרות האלה לא נהרסו כליל על ידי צה"ל. זה לטובת התושבים עצמם שרוצים בשקט, וגם הימצאות מנהרות כאלה בשטח מזמינה מחבלים של חמאס להסתתר בהן ולתקוף את חיילי צה"ל. אחרי שצה"ל ימוטט את שלטון חמאס, אסור לו להישאר ברצועה. ישראל צריכה להתייחס לרצועה כאל שטח B ביהודה ושומרון, לשמור את האחריות הביטחונית הכוללת בידיה ולהיכנס מדי פעם לרצועה על בסיס מודיעין מדויק כדי לחסל תשתיות טרור. במקביל, ישראל צריכה להקים אזור חיץ לאורך כל הגבול עם רצועת עזה בעומק של 2 קילומטרים, שדות מוקשים ואמצעי התרעה ופיקוח כדי למנוע חדירת מחבלים לשטחה. השטח הזה חייב להיות מוגדר כאזור הריגה, מה שנקרא באנגלית killing zone, וכל מי שייכנס אליו צריך לדעת כי הוא ייהרג מירי צה"ל. עם זאת, לאחר מיטוט שלטון חמאס, צה"ל חייב לסגת מהרצועה לגבול הבינלאומי. אסור שעשרות אלפי החיילים של צה"ל יישארו ברצועה, הדבר יאפשר לשרידים של החמאס והג'יהאד האסלאמי לנהל מלחמת התשה נגד ישראל, כפי שהיה בעבר בדרום לבנון, וחיילי צה"ל יהפכו מיד למטרות כמו ברווזים במטווח. צה"ל מבין זאת וגם ארצות הברית מבינה זאת, לכן ממשל ביידן מתכנן להכשיר כוח מיוחד של כ-5,000 אנשי ביטחון פלסטינים מהרשות הפלסטינית, שיעברו אימונים בלוחמה נגד טרור במצרים ובירדן. לאחר שצה"ל ייסוג מהרצועה, הם אמורים להתפרס ברחבי הרצועה ולעסוק בהשלטת הסדר. על פי התכנון האמריקאי, הכוחות האלה אמורים לשתף פעולה ביטחונית עם צה"ל, עם ארצות הברית ומדינות ערב המתונות, בדומה לכוח הביטחוני המיוחד שהקים בזמנו הגנרל האמריקני קיף דייטון ביהודה ושומרון ב-2005, לאחר שיושב ראש הרשות מחמוד עבאס נבחר לתפקידו. גורמים אמריקניים אומרים כי לפני ההשתלטות של חמאס על רצועת עזה בשנת 2007, שילמה הרשות הפלסטינית משכורות לכ-19,000 אנשי ביטחון פלסטינים שמזוהים עם הפתח, וכי אפשר לגייס חלק מהם, חלק גדול מהם, ברצועת עזה בחזרה לשירות הרשות הפלסטינית. ממשל ביידן איננו מעוניין בסיום המלחמה ברצועה לפני שתושג הסכמה על הגוף שינהל את רצועת עזה ושלא יפגע בביטחון ישראל. ישראל גם מחפשת דרכים למנוע הברחות נשק ממצרים לרצועה. שר הביטחון גלנט הציע לשר ההגנה האמריקני לויד אוסטין שארצות הברית תממן הקמת מכשול תת-קרקעי בצד המצרי של הגבול באזור רפיח כדי למנוע הברחות, אבל המצרים מתנגדים. מקור ביטחוני מצרי אומר כי ההצעה הזאת היא מעליבה, מצרים נקטה צעדים רבים כדי להרוס את כל המנהרות שחיברו בינה לבין הרצועה, ונקטה בכל מיני שיטות, והוא מאשים כי הרעיונות האלה נועדו למטרות פוליטיות, לפנות לחוב הישראלי באיזה ספין פוליטי. לאור ההתנגדות המצרית, אין לישראל ברירה אלא להשתלט בכוח על ציר פילדלפי וגם על הצד הפלסטיני של מעבר הגבול ברפיח כדי למנוע הברחות נשק לרצועת עזה. עד שכל התהליכים האלה יבשילו באופן מעשי, רצועת עזה נמצאת בפני, או ניצבת בפני, כאוס שלטוני וביטחוני. עדיין לא הוסכם המנגנון השלטוני החדש במקום חמאס, שאגב עדיין לא הובס. אנשי הביטחון של הרשות הפלסטינית לא עברו עדיין הכשרה למלחמה נגד הטרור. חמאס כבר מאיים על גורמים מקומיים כמו ראשי חמולות ופעילים של הפתח שלא להשתלב בשלטון החדש
ברצועת עזה, והוא צפוי לאתגר בנושא הזה את ישראל, את הרשות הפלסטינית ואת ארצות הברית. הכאוס הביטחוני ישלוט בשנה הקרובה ברצועת עזה, לכן רצוי שצהל לא יהיה חלק ממנו אחרי שהוא ימוטט את שלטון חמאס. הוא צריך להתבסס בקווי הגנה סבירים, להקים את אזור החיץ לאורך גבול הרצועה, כדי למנוע התקפות טרור על ישראל. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.